יצא בשליטה. כבוד הרבנים הגאונים שליטה, כבוד כל הקהל הקדוש, אנחנו קוראים פרשת ויקל. ויקל, קהילה, משה רבנו אוסף את כל כלל ישראל ומדבר, דורש לפניהם. מה כתוב? ויקל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. 6 ימים תעשה מלאכו. אתם בטח יודעים את הפסוקים, לא צריך להגיד לכם, רק אני מזכיר בראשי פרקים. וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם, לא תבערו אש בכל מושבותיכם יום השבת. זה הקטע הראשון של הפרשה. אחר כך מתחילה פרשה שנייה. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור, קחו מאיתכם תרומה. פה הוא מתחיל לדבר על נדבת המשכן, מה צריכים לתרום לטובת המשכן. ולכאורה יש פה קצת פלא, 2 פלאים אפילו. את הפלא הראשון הרבה מפרשים עומדים, ועל הפלא השני לא ראיתי שעומדים, אבל כל אחד יכול לבד להרגיש שיש פה איזו שאלה. שאלה הראשונה שכתוב בקדמונים, שאיך משה רבנו שינה את הסדר. הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו, מי שיפתח פרשת כי תישא, בהתחלה את נדבת המשכן ואחר כך את העניין של השבת. מי שיראה שם מחל אלוהים ודיומו, זה בפרשת, אז קודם המשכן, אחר כך שבת. משה רבנו הפך את הסדר, התחיל לדבר דבר ראשון על שבת, אחר כך מדבר על המשכן. למה שינה? דבר שני, למה בכלל זה 2 פרשיות? ויקל משה רבנו הקהיל את כל עדת ישראל, הוא מדבר עליהם עניין של שבת. אחר כך מתחיל פרשה, ויאמר משה אל כל העם, זה הדבר, זה המשך. זאת אומרת, זה לא צריכים פה לפתוח כביכול נושא חדש. הרי אנשים נמצאים, מדברים דבר אחד, מתחילים דבר השני, לא צריכים לפתוח את זה כאילו זה עניין נפרד בפני עצמו. תשמעו תשובה שכותבים את זה בספרים של חכמי תימן, אבל זה דבר הפלא ופלא, לא מצאתי את המקור. מקור מפורש אין, בזוהר הקדוש כתוב משהו מעין זה, אבל בספר עולת שלמה, מי שמכיר את הספר הזה, רבי שלמה בדיחי, זה תלמידיו של מעריץ. הוא כותב ככה, דבר מאוד מפליא. הקדוש ברוך הוא ציווה את ישראל על המשכן. למה המשכן? בשביל מה צריכים לעשות משכן? זה היה תיקון לחטא העגל. בעוונותינו הרבים היה מכשול גדול שנטו מאחרי השם, ועוון גדול כזה שבעוונותינו הרבים זה לאורך כל הדורות אנחנו סובלים מזה, סבלנו וסובלים. חטא העגל, כפירה בקדוש ברוך הוא, ורוצים אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. מי גרם את החטא הזה? ערב רב, לא עם ישראל. הזרע הקדוש של עם ישראל היו בסדר, אבל הערב רב בתוכם רשעים, הם יטעו אותם. זה לכן תמיד הקדוש ברוך הוא אומר, כי שיחת עמך העם, כתוב ויקהל העם על הארון, לא בני ישראל, העם, האנשים בקצוות, הפינות. והם אמרו אלה אלוהיך ישראל, הם פונים לעם ישראל, אומרים אלה אלוהיך, לא אלוהינו, כי ערב רב מדבר לעם ישראל, אלה, הוא העלה אותך מארץ מצרים. הערב רב הם השורש של הרע, והם יטעו והשפיעו לרעה על בני ישראל ועשו את חטא ועשו את העגל. הקדוש ברוך הוא רוצה לתקן את העניין הזה, אז לכן הוא אומר משכן, תעשו משכן, וזה יהיה כפרה, זה יהיה התיקון של חטא העגל. ובכן, אני רוצה שיתרמו, כולם יתנדבו לטובת העניין הזה, וזה יכפר. הערב רב להם אין תיקון, הם אבודים. אז אם כן מה עושים? תזמין לכינוס, לקהילה הזאת, רק את בני ישראל. את הערב רב אל תזמין. טוב, משה רבנו מזמין את כל בני ישראל, מזמין רק את בני ישראל. אבל ערב רב שגם שמעו, אולי ראו מודעות, יש אסיפה וזה, ראו מודעות, טוב, בטח מעניין, בואו נלך לשם, נשמע מה משה רבנו מדבר. משה רבנו נעמד לדבר, הוא רואה, גם הערב רב נמצאים, מה עושים? יש בעיה, הקדוש ברוך הוא אמר שהערב רב לא יתרמו, הם לא יתנדבו, אם אני אדבר על המשכן, אז יתחילו לדבר, גם הערב רב ירצו להשתתף.
אז מה משה רבנו הפך את הסדר? לא התחיל לדבר על נדבת המשכן, התחיל לדבר על שבת. על שבת אין בעיה, הבעיה זה המשכן, נדבר על שבת. אז הוא מתחיל, אלא הדברים שסבו אדוני לעשות אותם, 6 ימים תעשה מלאכו. הערב רב שומעים שבת. עוד פעם, מה, לא תבערו אש? מה, אנחנו לא יודעים. משה רבנו, זה בן עמרם, אין לו מה לדבר. בכל עת ובכל סדר ובכל זמן מדבר על שבת. כמה פעמים מדבר על שבת? שמענו בעשרת הדיברות. אחר כך שום מלאכו ומשפט, שמענו כל שבת. כנראה אין כבר חידושים, אין מה לשמוע פה. שלום עליכם, עזבו את השטח. המקום מתרוקן, משה רבנו רואה, כבר כמה אנשים יצאו, ראה ערב רב לא קיים, אז אמר, טוב, עכשיו פרשה שנייה נתחיל. ויאמר משה אל כל העם, זה הדבר, גוחו מאיתכם תרומה, מאיתכם. לא אלה שיצאו, מהם אני לא מבקש. לא רוצה, מהם אני לא מקבל תרומות. אני מקבל רק מאיתכם, קחו מאיתכם, אתם, בני ישראל, אתם תתנו את התרומה. טוב, זה הפירוש שאולי מקובל, או בוודאי שיש לזה מקורות, ומצד עצמם הדברים הם ממש כפתור ופרח. אבל פה צריכים באמת לחשוב. מה ההבדל בין ערב רב לבני ישראל? הרי בני ישראל גם ידעו שמשה רבנו דיבר על שבת הרבה פעמים. למה הם לא חשבו כמו הערב רב? הערב רב אומר, שבת, אנחנו כבר יודעים, אין לנו מה לשמוע, אין מה לשמוע. אבל בני ישראל, למה הם לא חשבו ככה? גם הם שמעו שבת. למה רק הערב רב הגיע למסקנה הזאת שאין מה לעשות פה, אין מה לשמוע יותר? התשובה כנראה, יש הבדל גדול. יהודי שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא, מאמין במשה רבנו, הוא יודע, נכון, אפילו ששמעתי על שבת, אבל אם משה רבנו החליט שוב פעם לדבר על שבת, כנראה שיש פה משהו. אפילו שאני ברגע הראשון לא מבין מה החידוש, אני כבר לא ידעתי. אבל כנראה שיש חידושים, אולי אני אתעמק, אם אני אתעמק אני אבין. ואכן, מהפרשה הזאת, חכמינו זכרונו לברכה למדו הרבה דברים. דבר ראשון, למדו מכאן שמלאכת המשכן לא דוחה שבת. כי הסמיכו את הדברים אחד לשני. אז שבת זה לפני המשכן. דבר שני, מאיפה למדנו הבערה ללאו יצאת או לחלק יצאת, זה מחלוקת בגמרא, מהפסוק הזה לא תבערו אש. למה מכל האבות מלאכות התורה מדברת רק על לאו אחד? סימן שזה או ללאו יצאת או לחלק יצאת, מי שיודע את כל העניינים האלה, לא ניכנס לזה. יש הרבה דברים שנלמדים מעצם הדבר, אבל בשטחיות לא מבינים את זה. זה דבר אחד. דבר שני, מי שאוהב תורה, הוא יכול לשמוע דבר 10 פעמים. אנחנו אומרים במסכת אבות, הפוך בה, והפוך בה, מה אחר כך כתוב? מישהו זוכר? לא שומע, דחה לא בא. כן, אבל אתם תימנים, לא? רובכם שמעתי מהרב. אז יש גרסה של התימנים, אולי אתם לא יודעים. ובתחזה ומן לא תזוע. זה נוסחה כללית. אבל תדעו לכם שבכתבי יד של התימנים יש כמה מילים. מי שמכיר את פרקי אבות במהדורה שלנו, אני לא מתפלא שאתם יודעים, גם אני לפני כמה שנים לא ידעתי. זה לא פלא שלא יודעים. אבל אני בדקתי כתבי יד ישנים לפני מאות שנים מתימן, וראיתי שיש פה תוספת. הפוך בה והפוך בה והג'בה. כן, בעברית זה והגבה. ככה כתוב. ובעצם, לא היג'ה של הילדים. להחגות, והוריד אבא יומם ולילה. והוריד אבא. הפוך בה והפוך בה והג'בה. אתם יודעים למה? צריכים פה להבין, מה זה הפוך בה והפוך בה? מה להפוך? מה להפוך? נהפוך דפים? מה זה הפוך? מה נהפוך? מי שרוצה באמת לדעת מה זה תורה. מה זה תורה? תורה זה מן השמיים. זה לא תורה של אדם. אדם הוא גם האדם הכי חכם, הכי גאון, הכי בעולם, הוא מצומצם. השכל שלו הוא מוגבל. הוא יכול להביא דברים, אולי מחר יתברר לו שזה לא נכון, הוא טעה או משהו אחר. ותורתנו הקדושה זה דבר הרבה מעל השכל. זה לא דבר שמבינים אותו גם ברגע הראשון, שאפשר לקלוט אותו. זה צריך הרבה להתעמל כדי להבין מה שכתוב. אז ראיתי, מפרשים ככה, המעריץ גם מביא את זה, כמדומני שהמקור הוא מהספר של בעל מדרש שמואל. אבל זה, מי שילמד בשיטה הזאת, הוא אכן יבין מה זה תורה. אתם יודעים מה הוא אומר? אדם לומד משנה, לומד גמרא, לומד הלכה, לומד כל ספר קודש. הוא לומד, הוא מבין. איך הבנת? איך הבנת? הרי זה תורה. תורה זה לא דבר אנושי, שכלי, נורמלי. זה משהו הרבה יותר גבוה. אז אם הבנת, כנראה לא הבנת. כן? זה לא יכול להיות שאתה תבין.
ואם זה פשוט, תגיד, מה טוב, זה פשוט, ברור שאם עשית כך וכך זה אסור וזה מותר. לא, איך זה פשוט? אם זה פשוט לא צריכים לכתוב את זה גם, אם זה מובן מאליו. פשיטה, לא צריך לכתוב. אלא מה? כנראה שיש פה דבר שאני צריך להיכנס בין השיטין ולהיכנס לתוך המילים ולהבין. אז אם כן, אז זה הפוך בה. מה פירוש? זה הפוך בה הראשון. זאת אומרת, אם כתוב דין כך וכך, מותר, כנראה שאני הייתי צריך להבין שזה אסור. אז באמת אני צריך עכשיו לחשוב למה אסור? אם כתוב אסור, אולי הייתי מבין לבד משכלי שזה מותר. אז אני צריך להבין את הצד השני של המטבע. טוב, הפוך בה. עכשיו הבנתי שצריך להיות הפוך מההבנה האישית שלי, בשכל המוגבל, המצומצם שלי, אני בתורת בן אדם הייתי מבין. עכשיו אני צריך להבין את דעת תורתנו הקדושה. למה התורה אומרת הפוך? אז אם כן, עכשיו הפוך בה השני. תהפוך בה, עכשיו תהפוך כדי שתבין באמת למה התורה אומרת אחרת. עכשיו הגעת כבר, קצת נכנס לך השכל של התורה, אתה כבר לא בן אדם רגיל, כבר התחלת להבין שיש משהו הרבה יותר גבוה מזה. טוב, יפה. עכשיו הגעת לאיזושהי מסקנה, הגעת לאיזשהו פירוש, זה לא כתוב מפורש. אתה בשכל שלך הגעת לאיזושהי הבנה שהיא לא כתובה, אולי טעית, וחג'בה. תחזור עוד פעם את המשנה, תראה אם זה מסתדר עם המילים. באמת, אתה לפעמים אומר איזה פירוש וזה לא מתאים, המילים לא מתאימות. אז כנראה טעית, לא דייקת. אז עוד פעם תחזור, זהו, וחג'בה. ואחר כך, בצורה כזאת, אתה תגיע למסקנה ולהבנה האמיתית של התורה. שמחתי לשמוע שפה בעיר חדרה, אני מתאר לעצמי לפי הרבנים שאני רואה פה, זה מכל הסביבות, מכל חדרה וסביבותיה, כל אליכין, הרב עדני מאליכין, כן, זה הציבור של אליכין, אני לא מכיר את הציבור, אני הייתי שם לפני הרבה שנים, אבל... אלישיב, רעננה. אשרי עם ישראל, אלישיב, רעננה, ומי עוד? כל אחד לפי משהו. אשרי עם ישראל. כולם נקבצו בעולם. ברוך השם שיש התעוררות גדולה ללימוד תורה. צריכים לדעת, בדור שלנו, כן, חיינו ואורך ימינו בלי תורה, אדם שלא קשור עם תורה ולא מחובר עם תורה, ולא סתם מחובר, שיעורי תורה פירושו זה מסמר. אי אפשר להפסיד שיעור. אם הפסדת, נגיד מחמת איזה אונס, לא היה לך ברירה, תשלים את זה. זה הלוואה, תיקח הלוואה, תחזיר את זה, תלמד לבד, עם מישהו. אין, השיעור הזה אסור להפסיד, כי הם חיינו ואורך ימינו. ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם חיים כולכם היום. אנחנו בעוונותינו הרבים סבלנו בגלות, והיום אנחנו גם בגלות, לא בין גויים, אנחנו בגלות בין ערב רב, לצערנו. אז אנחנו, כל הדורות סובלים, אבל כל דור עם הסיפורים שלו. נספר לכם סיפור מתימן. כיוון הרב של כפר הרועה נמצא פה, הוא רוצה לדעת דברים על התימנים, אז זה יהיה לו קצת חידושים. תשמעו, ראיתי, הספר הזה עוד בכתב יד, לצערנו, ויש לנו הרבה סחרה, אבל היא לא בשוק. אבל בכל אופן, לפחות בדרך הזאת. ישבו בתימן, אחד יהודי ואחד ישמעאלי, גוי, שהוא התווכח איתו. הישמעאלי מתווכח עם היהודי בענייני דת ואמונה. אבל היהודי היה חריף, אומרים תמיד בסבסי. הוא לא הצליח עליו. כל מה שהוא שאל, כל מה שהוא אמר, היהודי הוריד אותו. הישמעאלי התעצבן, כעס, ראה שלא, כל מה שהוא אומר, היהודי הופך אותו על הפנים. אז הוא מרוב כעסו, אז הוא אומר, אתה יודע מה? אם אני אהיה מלך, הוא כזה בעל תפקיד מסוים, משהו, אם אני אהיה מלך, אם אני אגיע לשלטון, אני אתן הוראה להשמיד, להרוג, ולבד, כל היהודים בתימן. לא איש ולא אישה, לא נער, מן נער ועד זקן. היהודי שמע את זה, התחיל לבכות. תשמעו איזה חכם. התחיל לבכות היהודי. אז הישמעאלי לא מאמין. איך הרמב"ם כותב, הערבים הטיפשים והאווילים. אז הוא התחיל להגיד, אתה בוכה. מה אתה בוכה? אני רק מדבר, ואתה כבר בוכה. רק אני דיברתי, לא אמרתי, מה אמרתי כבר? אז הוא אומר, לא, אתה לא מבין, אני לא בוכה על זה. אני לא בוכה, אתה יודע למה אני בוכה? אני בוכה על הכסף, על ההוצאות, אתה יודע למה אני אספר לך. יש לנו, היה פעם, היינו במצרים, יש שם פרעה שעבד אותנו, ועשה לנו צרות 210 שנים, ובסופו של דבר יצאנו ממצרים, כולם טבעו בים סוף, באה התורה אמרה לנו, עשה חג פסח. אתה יודע כמה צריכים להוציא הוצאות על פסח? הרבה כסף.
הרבה כסף לליל הסדר, כמה יש כספים, כמה זה על זה. טוב, זה היה אחד. אחר כך, אחרי הרבה שנים, גם הומן רצה, כמו שאתה, להשמיד קמו החכמים אמרו, עשו פורים. אתה יודע, בפורים צריכים לעשות סעדות, צריכים יין, עוד כסף. אחרי כמה שנים, קמו היוונים, ושוב פעם, וזה, ועשו לנו צרות, וזה, וכל מיני דברים בבית המקדש. בסופו באו החכמים ואמרו חנוכה, לעשות חג ימי 8 ימים חנוכה. אתה יודע, מאיפה עכשיו יהיה? עכשיו אתה רוצה לעשות לנו צרות. החכמים יבואו, נעשה חג אחרי זה, ואז מאיפה יהיה לנו כל כך הרבה כסף? מאיפה זה אני מוכרח לכסף? אין לי, מאיפה נזיר את הכספים האלה? מאיפה לי? זה, אני בכיתי על זה. כבר, אז הגוי כבר לא מבין איך עבר אותו, כבר הוא רומז לו מה יהיה בסופו. כאילו, שבכל דור ודור, איש העמדו לאבותינו ולנו, שבכל דור ודור עמדים עלינו, והקדוש ברוך הוא מסילנו, מי יודם? כתוב, עת צרה היא ליעקב וממנה ייוושע. מהצרה עצמה יש לנו את התשועה. עושים לנו צרות ומזה בעצמו נהיה לנו אחר כך דברים טובים. אבל צריכים לדעת, אנחנו בדור לא פשוט, בדור לא קל. ברוך השם שאתם זכיתם לאור של התורה, אבל יש פה את הנשק הכי חזק נגד יצר הרע. אבל הדור שלנו לצערנו לסטרה אחרה יש לו הרבה כוחות, הרבה מכשירים בלי סוף, מכשילים. רחמנא ליצלן, מה שיש היום, באיזה מצב מבחינה רוחנית, איך התדרדרנו, איך כל העולם מתדרדר בעם ישראל בעוונותינו הרבים בעקבות זה. ובאמת זו שאלה, מה קרה? למה אנחנו במצב כל כך שאנחנו נמצאים בכל כך לחץ מבחינת שיצר הרע עורב על כל צעד ושעל? אני לא מדבר, הנוער ודאי פשיטה שהם נמצאים במאבקים עצומים. כל מישהו שזוכה להיות במקום של תורה, להתחנך בגדול בישיבה קדושה ולשמור את עצמו, זה לא פשוט. כל אחד כזה צריכים לרומם אותו ולנסה אותו איך שהוא הצליח לעבור בין כלים עכורים כאלה. אבל גם לאנשים מבוגרים יש ניסיונות אין ספור. מה קרה לנו? למה זה? אז אני אגיד לכם על זה משל. משל למה דבר דומה. היה מלך, אולי זה היה סיפור באמת, אבל לעניין שלנו משתמש בזה כמשל. מלך אחד רצה כתר עם כל היהלומים שבעולם, וכל האבנים טובות ומרגליות שיהיה לו בכתר שלו. לקח את היועצים שלו, מה תשמעו, אני רוצה לעשות כתר, אבל יהלום אחד בעולם לא יהיה חסר. כל האבנים טובות ומרגליות שבעולם, תשיגו לי, אני מוכן לשלם, יש לי, לא חסר. אני אשלם. אז אמרו לו, טוב, אנחנו נשיג כך וכך וכך וכך. הביאו לו זה, אז הוא אמר להם, זה הכל? אמרו לו, תשמע, יש עוד, זה לא הכל, יש עוד כמה, אולי 10% שהיהלומים האלה, אבל, נו, אני מוכן, אני אשלם אפילו כפל כפליים, העיקר תשיגו את זה. לא, תשמע, זה מסוכן, אי אפשר. אתה יודע למה? יש כאלה שרק נמצאים במצולות ים. צריך צוללנים שהם בזה מכשירים מיוחדים, או זה נמצא בג'ונגלים, באיזה מקומות נידחים בעולם, כמעט כל מי שהלך לשם לא חזר. אז יש דברים אמנם, כך וכך וכך, אבל זה נדיר, וזה לא כסף, זה לא בשביל הכסף, זה סכנת נפשות, מי יסכן את עצמו. טוב, המלך שמע את זה, התעצב אל ליבו, התוכנית שלו לא יצאה לפועל, הוא רצה כתר עם הכל, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, שלא יחסר אפילו אחד. הצטער. אז אחד מהיועצים חשב, אמר לו, אדוני המלך, יש לי רעיון, יש לי פתרון בשבילך. אמר לו, מה? אז אמר לו, תראה, יש לך בבית הסוהר כמה אנשים במאסר עולם, שהם לא יצאו לחופשי, יהיה מה שיהיה. האנשים האלה, אשר רכבו שם בכלא, יש להם, תן להם צ'אנס, תן להם הזדמנות, תגיד, מי שילך יביא לי את היהלומים, תן נפשו לשערר אותו, רק שישיג. אתם שומעים? תשמעו טוב. האנשים האלה הם בלכו ובואו הם אבודים, אין להם מה לעשות בחיים שלהם. אז אם הם יהיו מוכנים לסכן את עצמם, כי יש כמה אחוזים שהם יישארו בחיים, ואז הם יחיו להם, יצאו לחופשי. זה כדאי להם להשתדל בשביל זה. המלך שמח, זה רעיון טוב מאוד. וכך עשה. זה המשל והנמשל. צריכים לדעת, אנחנו בעיקר ועדות עם שירה.
סליחה, זה לשון חז"ל. בעקבות משיחו חוצפה יסג'ה. זה דור חצוף. בעוונותינו הרבים זה כל אחד רואה בעיניים שלו. שהבן לא שומע על האביו, בת גמו ואימו, כלא בחמתו, כולם לצערנו הרבים חוצפה בלי סוף. וכולי וכולי, כל הדברים התקיימו. כל מה שחז"ל אמרו זה התקיים. יש הרבה דברים שכתוב במסכת סוטה, בגמרא בסנהדרין, מי שברוע היום הימנו פורש של עגב, כתוב גם כן דברים ממש מדהימים על הדור שלנו. כתוב דור של רשעים ועקרבים, דויינין לשגרו, ממש כל הדברים שאנחנו רואים בעינינו, שלצערנו השקר שולט בעולם, ממש כמעט אין אמת בעולם, הכל זה פוליטיקה, הכל זה רמאות, הכל זה שקרים, הכל... טוב, רחמנא ליצלן. אבל טוב שאנחנו יודעים שחז"ל אמרו לנו את זה מראש. טוב, ובכן למה? כי אנחנו בעקבות משיחו, עקב, זה סוף. פירושו, יש נשמות שחוזרות לעולם, שהן לא מתוקנות, צריכים לתקן אותן. אז נותנים להם את האפשרות לחזור לעולם, לתקן את עצמם. אבל בלי זה הם אבודים, הם נמצאים במאסר עולם. זאת אומרת, נשמות שחטאו בחטאים חמורים בעברו, ועכשיו ניתן להם הזדמנות לתקן. אז הקדוש ברוך הוא שם אותנו בדור כזה, שבסכנת נפשות. לעבור בדור הזה זה סכנה. אבל הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד, כי נותן לנו כדי לתקן את מה שהיה בגלגולים קודמים, לעבור את כל הניסיונות הקשים האלה, ואז היהלומים האלה יחזרו לכתרו של המלך, הנשמות, הנידחות האלה. אז מי שעמד בניסיון, יש קשיים, זהו, זה מגיע לנו. מובן, זה לא, בלי זה חס ושלום לא מגיע לנו גם את זה. טוב, אז אנחנו כבר נסיים פה, ואני רק נזכיר את המאמר של הגמרא במסכת סנהדרין, שחז"ל אומרים על ימות המשיח, ידע ולא אחמנה, אמרו רבא ועולה ורבי יוחנן. יש מן דאמר אחד שהוא אמר ידע ואזכה למיטב בטולו דחופתה דחמורה, כן, בטולו דחופתה דחמורה. רבי יוסף אמר שהוא יבוא המשיח איך שיהיה, אני מוכן אפילו לשבת בצל הרעי של חמורו. וזה קצת פלא, למה רבי יוסף אומר אחרת מכל המוראים? כולם מפחדים ממות המשיח. מהרוב חבלי משיח זה לעבור צרות כאלה, אבל למה רבי יוסף לא מפחד? התשובה היא רבי יוסף היה סגי נהור. רבי יוסף היה סגי נהור. מי שסגי נהור אין לו בעיה, אין לו מה לראות, אין לו מה להיכשל. במילים אחרות, אם מישהו רוצה לעבור את ימות המשיח צריך להיות סגי נהור. לא לראות מה שלא צריך לראות, מה שפחות לראות. כי בלי זה, אדם נורמלי שרואה, בעוונותינו הרבים יש לו מכשולים על כל צעד ושעל. אנחנו מצפים, בעזרת השם, שאנחנו מתפללים, קדיש כל יום לפחות 7 פעמים קדיש, אנחנו אומרים, יתגדל ויתקדש מרבה, בעולמות יברך רבותיהם, מה אומרים? בעגה לו ובזמן גורים. תמיד אני הרבה פעמים התקשיתי בזה, מה זה בעגה לו ובזמן גורים? מה זה בעגה לו? אולי אתם תגידו לי, אתם פה לומדים גמרא, מה זה בעגה לו? במהרה. אבל הרב אמר, זה לא חוכמה. אני רוצה שאנשים מכירים. כן. או שאתם יודעים גמרא או יודעים ערבית. גם בערבית זה אותה מילה. בעג'ל. זה מהר, זה אותה מילה, זה אותה שפה, זה שפות קרובות. גם בגמרא, אתם יודעים, בגמרא 5 מקומות מוזכר המילה הזאת, בעגלה זה במהרה. טוב, אם זה במהרה, ככה מפרשים כל המפרשים. מה זהו בזמן גורים? זה אותו דבר. זה בעגלה במהרה. ובזמן גורים, זה במהרה במילים אחרות. מה אנחנו מתפללים? תשמעו, מצאתי בעשייתא דשמיא, על פי התרגום בספר משלי, המילה בעגלה זה לא בדיוק במהרה, או שיש לה עוד משמעות. יש פסוק, איש תוך אוחד מקשה עורף, פדע איש שובר ואין מפה. ראיתי שם בתרגום, בעגלה נתבן. פתע מתורגם בעגלה. אמרתי, כן, זה הפירוש יפה. מה זה בעגלה? זה פתע, בהפתעה. ממש, בזמן גורם, זה בזמן קרוב. בעגלה, זה לא רק במהר, אלא זה יהיה בהפתעה. כתוב בנביא, במלאכי, ופתאום יבוא עליך לא האוזן אשר אתם מבקשים. ביאת המשיח זה לא יהיה דבר מתוכנן. לא תשמעו על זה רמזים, לפני כן יהיה איתותים או משהו כזה. זה דבר ששעה אחת אנחנו זה, פתאום יתגלה המשיח. שאף אחד לא יגיד, אני עכשיו בינתיים נראה שהעניינים כרגיל, עסקים כרגיל, ובינתיים אין מה לצפות. זה יהיה בהפתעה. כתוב 3 דברים באים בהיסח הדעת. אתם זוכרים מה זה? משיח, משיח ועקרב. משיח, מציאה ועקרב.
שלושה דברים באים בשיחת הגמרא בסנהדרין. אז המהרש"ם מסביר מה הפירוש, הוא אומר ככה, משיח זה אחד, מציאה, אדם קודם מציאה, הוא לא התכונן, פתאום מצא משהו, ועקרב פתאום נשך אותו. אז הוא אומר ככה, תראו, כשיבוא המשיח יש כאלה שבשבילם זה מציאה, יש כאלה שבשביל עקרב, ינשוך אותם. לא כולם ישמחו שיבוא המשיח, יש כאלה שבשבילם זה סכנת נפשות. מובן, כדי שאנחנו נהיה ראויים לזה, אז אנחנו, כדי שנהיה אכן ראויים שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בקרוב וביד משיח צדקנו, אז אנחנו צריכים להכין את עצמנו שאכן נהיה זכאים וראויים להיות מאלה שיקבלו פני משיח. ובזכות הלימוד של תורתנו הקדושה, כל אחד שיקדיש את עצמו מה שיותר ללימוד תורה, אפילו 5 דקות, אפילו 5 דקות זה רווח עצום. וקל וחומר שזה שיעורים קבועים כל יום, וכל אחד לפי האפשרויות שלו, כי כמו שפתחנו קודם, בלי זה פירושו, בלי אוויר לנשימה, פירושו בלי תורה, פירושו זה ללא רוח חיים. יהי רצון שקדוש ברוך הוא יזכנו, בעזרת השם יקרב קץ גאולתנו, ונזכה במהרה בימינו עכשיו פסח בעזרת השם, שנזכה בניסן עתידים להיגאל, אמן כן יהי רצון. יישר כוח על הדברים, על דברי התורה, דברי החיזוק והעידוד של מורנו ורבינו הרב הגאון הרב יצחק רצאבי. זהו שאמרנו הפוך בה והפוך בה דכולה בה. מוריי ורבותיי, לפני שאני מזמין את הרב הבא, יש לי איזו שאלה לשאול את כולכם פה. ברוך השם יש פה עם גדול, ויש לי שאלה. מה הייתה החוצפה, מה הייתה העזות של כל הציבור הזה של המארגנים לבוא ולהטריח את הרב, את מורנו ורבינו, להגיד לו הרב תסגור את הגמרא, תעזוב את המשפחה, תעזוב את הישיבה, תעזוב את הכוללים, תבוא ותתן לפנינו חצי שעה, שעה, תהיה איתנו, תיתן לנו, תשפיע עלינו מהקדושה, מהתורה שיש בך. מוריי ורבותיי, זה הרי אם היינו אנחנו היחידים פעם בשנה, אז הרב יוצא להרי הגולה, יוצא ואומר דברי תורה וחיזוק, זה מתבקש אפילו. אבל אנחנו לא היחידים, זה מדי יום ביומו. מוריי ורבותיי, הרב הולך ומכתת רגליים לחזק את עם ישראל בכלל ואת יהדות תימן בפרט. מוריי ורבותיי, מה הייתה החוצפה? התשובה לכך היא, מוריי ורבותיי, הרב רואה חובה לעצמו, הרב רואה חובה לעצמו לראות את כל אלו שפה נמצאים, שקובעים עיתים לתורה, שמקדשים שם שמיים ברבים, שקובעים עיתים לתורה, כמו שאמרנו, קביעות. הרב רואה חובה לעצמו לבוא ולחזק אותנו, לבוא ולעודד אותנו, לבוא ולתמוך בנו ולומר לנו דברי תורה. מגיע לו מחיאות הכפיים. זהו שאמרנו שעל קביעת עיתים לתורה, על זה מושתת העולם. יגעת ונתת באמונה, קבעת עיתים לתורה. מוריי ורבותיי, עכשיו נשמע דברי ברכה קצרצרים מהרב יצחק מונדיאנו, מגיד שיעור במושב אליכין בחרות. מוריי ורבותיי, קהל קדוש, ברשות הרב הגאון הרב יצחק רצאבי, ברשות הרב וייס, רבה של כפר הרועה, הרב דחבש, המרא דאתרא, הרב עדני, הרב עטרי, רב שכונת נחליאל. מוריי ורבותיי, המיוחד בערב הקדוש הזה, בדרך כלל שנכנסים לאולם אירועים ורואים קהל מלא, אז ישר מדמיינים, יש ברית מילה, אם זה בלילה חתונה. אם מישהו ייכנס כרגע וישאל לרגל מה התאספנו, יגידו לו מסיבת הודיה, ואז הוא יחשוב חס ושלום מישהו ניצל מתאונת דרכים, אדם עברי ממחלה קשה. אבל באמת החידוש הגדול של הערב הקדוש הזה, מוריי ורבותיי, זה שהמסיבת הודיה למעשה היא על זה שאף אחד לא קרה לו כלום. מסיבת הודיה על זה שכולם בריאים ברוך השם. מסיבת הודיה על זה שאף אחד בכלל לא היה מעורב בתאונה. אדם חובת ההודעה שלו הרבה יותר גדולה שמעיקר לא קרה לו כלום, יותר מאשר קרה משהו והשם הציל אותו. וזה מוריי ורבותיי אנחנו צריכים להחדיר טוב טוב. יסוד היהדות כולה, כמו שאמר הרב רצאבי שליט"א, זה אך ורק עמוד התורה. אני אגיד ממש בקצרה, יש לנו את הגמרא הידועה, מסכת יומא דף ל"ה עמוד ב', הגמרא שמה אומרת, תנו רבנן בשעה שמכניסים אדם לדין, שואלים אותו מפני מה לא עסקת בתורה. אם אומר עני, גמרא ידועה, אומרים לו כלום היית יותר עני מהלל הזקן.
אם אומר עשיר, כלום היית יותר עשיר מרבי אלעזר בן חרסום, הניח לו 1000 עיירות ביבשה, 1000 אוניות בים. אם הוא היה רשע ואומר נאה הייתי וטרוד בי יצרי, אומרים לו כלום היית מיוסף הצדיק. רבי יצחק בלזר, אחד מגאוני המוסר, כותב בספרו כוכבי אור שלכאורה הטענה של הרשע היא טענה מאוד מוזרה. בשלמה עני אומר הייתי טרוד בפרנסה, עשיר אומר טרוד הייתי בעסקים, אבל כשהרשע נכנס מה הוא טוען? טרוד הייתי ביצרי. נו, אבל הטענה הזאת שלך, התנצלות עצמה, היא גוף העבירה חמורה. איך אתה במשפט טוען כזאת התנצלות לכאורה טיפשית? הרי תקבל גם על זה וגם על הביטול תורה. אז מה באמת מטרת התשובה הזו? מוריי ורבותיי, אומר רבי יצחק בלזר יסוד גדול. כשיהודי מגיע לבית דין של מעלה ורואה את השכר העצום על לימוד התורה ואת העונש החמור על ביטול תורה, הוא מוכן לתת את כל ההסברים בעולם, הוא מוכן שיתנו לו גם את הדין על עבירות חמורות אחרות, אבל לפחות יבינו אותו למה הוא לא עמל בתורה. לכן אני אסיים. יש פה כמה וכמה אנשים שטרחו מאוד עבור הערב הקדוש הזה, ככה אנשים צנועים שנבלעו, אם זה רוני אהרון, אם זה רבי צדוק אהרון, אם זה ישראל עמרם. אני חושב מגיע למחיאות כפיים. הם באמת מעמודי התווך של כל השיעורים באליכין, ואני חושב שגולת הכותרת של הערב הזה לפני הכל זה למעשה הקהל הקדוש, זה התלמידים, אלה שבאים ללמוד. אפשר להיות הרב הכי גדול בעולם, הם לא יבואו ללמוד, לא יהיו רבנים. אז בעזרת השם אני מקווה שנמשיך להתראות יחדיו לעוד שנים ארוכות, שיגיעו קהל יותר גדול, יגיע קהל גדול ורב, ושבעזרת השם נזכה ביחד להגדיל תורה ולהאדירה, ונזכה לראות ביד משיח במהרה בימינו. ברוכים תהיו. יישר כוח על דבריו הנפלאים של הרב יצחק מונדיאנו. אנחנו נאלץ להיפרד מהרב בשירת ימים על ימי מלך תוסיף שנותיו כמו דור ודור. ימים על ימי מלך תוסיף. והיום יום הנישואין שמגיע מזל טוב, והשיר הזה גל אלעדי יהיה מוקדש ליום הנישואין של רוני אהרון. גל אלעדי, גל אלעדי, גל אלעדי بالله أكبر زرع الجفا من أكبر. قال العدي بالله أكبر زرع الجفا من أكبر. يا مشبع البدر المصور ليلة وفا 15 نسيم.
Bye.
עוד רק התחלתי ברוך השם להתחמם, אבל עלינו יהודי יקר, עוד דקה, מה לעשות, אנחנו חייבים שוב לצאת להפסקה של כמה דקות, אין מה לעשות. יש לנו יהודי יקר, מצגת, אוקיי, יש פה מנחה, הוא יאמר את הדבר הזה, אבל מה שאני יכול להגיד, מי שילך אחר המצגת הפסיד שעה של ליפול על הרצפה. מפה הולכים רק בלי נדר, נתתי לכם רמז, התחלתי עם הצפצופים של האמבולנס. מפה הולכים על הרגליים, אם יהיה למישהו נס. אחר המצגת אנחנו נחזור אליכם שנית עם דעשה והרבה ריקודים עד השמורות בעזרת השם. יישר כוח למור יוסף, כמו שהוא אמר, הוא עוד לא התחיל להתחמם, הוא טוען שהוא קצת התחיל, אני טוען שהוא אפילו עוד לא. מור יוסף זה האיש והאגדה. המצגת הזאת בעיקרון זה מצגת לאנשים שחושבים איך שאומרים. מהו כוחו של יהודי, מוריי ורבותיי? בואו נראה באמת מה יכול יהודי אחד, והאחד הזה זה כל אחד ואחד מאיתנו. בואו נראה את זה, כוחו של יהודי. רוצים להודות לקדוש ברוך הוא על לימוד התורה הקדושה, אבל מצד שני עצם הלימוד תורה שלנו מזכה אותנו לשבת פה לשמוע התורה. כלומר הלימוד תורה עצמו גורם למשפט שכולנו מכירים, נצח ישראל לא ישקר. זה שהעם היהודי עדיין קיים, עדיין שורד 3,318 שנה ממעמד הר סיני. רבותיי, תכף נוכיח, לא נדבר הרבה זמן, 20 דקות מקסימום, נוכיח שהנס הגדול ביותר בהיסטוריה זו המציאות של העם היהודי, יותר מנס כל נס אחר שהיה בהיסטוריה. הרי מה העם היהודי לא עבר? בואו נבדוק רגע עם שיר ברקע כמה העם היהודי עבר, כמה צרות מתקופת הבבלים דרך תקופת יוון, רומא, כמה צרות, כמה מהמורות עבר העם הזה. רומאים, שיהודי חי, זה מריקל, זה נס. בואו ונראה כמה נתונים בזריזות. העם היהודי זה העם הכי עתיק, הכי קטן יחסית במספר שלו, מפוזר בכל העולם ותמיד נרדף. אם ניקח למשל לפני 1500 שנה העם היהודי מנה כמה מיליונים בודדים, היום הוא מונה 10 מיליון. אם לפני 1500 שנה הגרמנים היו אותו מספר שלנו להבדיל, היום הם 82 מיליון. רואים דבר מעניין, שהעם היהודי הוא העם הכי קטן לאורך כל הגלות. לא רק שהוא הכי קטן, הוא גם הכי מפוזר בכל העולם. בואו נראה איזה קטע קטן. כתוב בספר הבשורה היהודית כך: כשאנו סוקרים במבט אחד את פני הפיזור והתפוצה היהודית בכל רחבי תבל, על פני כל היבשות אנו מופתעים לראות כי העם שהוא העתיק ביותר בעולם הוא לאמיתו של דבר הצעיר ביותר. למעלה מ-90%
של העם היהודי מפוזרים על פני ארצות חדשות. למעלה, הבדיחה עד כדי כך אומרת שקולומבוס גילה את אמריקה, היה איתו יהודי. כשהוא חזר, היהודי תפס את המשפחה, הלך לגור באמריקה, לקיים בהפיצות ידכם מקצה הארץ ועד קצה הארץ. וגם התורה אומרת שהעם הזה יהיה העם הקטן ביותר. המעט ונשארתם שם מתי מספר בגויים אשר ינהג השם אתכם שם. עם קטן, מפוזר בכל העולם, ותמיד רודפים אותו. האנטישמיות שרודפים אותנו היא אדירה. אני אתן ממש בקצרה שני עיתונאים גויים, אחד בשם מרטין ג'ילברט, הוא היה היה אותו עיתונאי שסגר משפטי נירנברג אחרי מלחמת העולם השנייה. מי שמבין את כל ההריגה של הנאצים בשואה שם. תראו מה אומרים הגויים, מה זה האנטישמיות שרודפים אותנו לאורך כל ההיסטוריה. ואז מגיע הנס הגדול, איך בכל זאת העם הזה נשאר קיים. תופעה נוספת הקשורה בקשר של קדמה לעם היהודי היא האנטישמיות. למה שונאים אותה? האם מרעו למישהו? מדוע העולם מבקר אותנו ללא הרף? האנטישמיות הפכה למעין צל של העם היהודי, בחלק בלתי נפרד מזה. על הקשר הזה עומד ההיסטוריון מרטין ג'ילברט בספרו אטלס להיסטוריה יהודית. ככל שהערכתי חקר בתולדות העם הזה, כך גברה בתחושת הדיכאון והתדהימה למראה האלימות הזדונית שהופעלה נגדו בכל הזמנים וכמעט בכל מקום בעולם. הרדיפות, האיומים, ההשפלה ורצח ההמונים הינם איפה חלק בלתי נפרד מהעם הזה. גם עוד היסטוריון גוי אומר כך. אין לך דבר כל כך קטן כמו האנטישמיות. לגבי קנאים אלו, אין כיום היהודים יכולים לעשות שום דבר אשר יראה אליהם. אם הם עשירים, הרי הם נתונים לגזל. אם הם עניים, הם נתונים לבוז. אם הם מצדדים במלחמה, הרי זה מפני שהם רוצים לנצל את ריבות הדמים של הגויים להנאתם. אם הם דורשים שלום, הרי הם לא פחדנים מטבעם ובוגדים. אם היהודי יושב בארץ זרה, הוא נרדף ומגורש ממנו. אם הוא רוצה לשוב לארצו, מונעים זאת ממנו. אנחנו קוראים לזה הפלא הגדול ביותר של ההיסטוריה. זה לא מילים שלי, זה מילים של גדולי ישראל, כמו שנראה תכף. אבל בואו ניקח שוב את ההיסטוריה. עם קטן, הכי עתיק, מפוזר בכל העולם, תמיד רודפים אותו, רוצים להרוג אותו, והיחידי שנשאר קיים. רבותיי, בואו נבדוק את זה בקצרה. העם היהודי עבר הרבה תמורות בחיים, אבל שימו לב, כמה אימפריות היו בהיסטוריה. רומא, הרומאים שלטו בכל העולם מאות שנים עם אספסיאנוס ואדריאנוס וטיטוס וקוסקוס וכל החבר'ה של הקיסרים שלהם. מאות שנים בכל העולם. מישהו שמע היום על רומאי? הכל ארכיאולוגיה. אולי בפורים ראינו מישהו התחפש לרומאי. הרומאים שלטו בכל העולם ונעלמו. יוון, האם היוונים של היום זה אותם יוונים של אלכסנדר מוקדון האגדי שכבש את כל העולם 180 שנה בבית שני עד אנטיוכוס? האם נשאר איזה יווני אחד בהיסטוריה הזאת? איפה הם? נעלמו. בבל, אשור, זה שמענו מהתנ"ך. פרס, האם הפרסים היום של הבטטה נינג'אדה הוא שם הצורר החדש? האם זה הפרסים של דריווש וקורש ואחשוורוש בין בית ראשון לשני ששלטו בכל העולם? 127 מדינות, אימפריות שולטות בכל העולם ונעלמות, ויש עם אחד קטן עתיק יותר מהם, מפוזר בכל העולם, תמיד רוצים להרוג אותו, והוא היחידי שנשאר קיים. מצרים, מצרים הקדומה. האם מובארק זה איזה פרעון קדמון? איפה מצרים? לא נשאר כלום, הם זה מוסלמים. רבותיי, אין היסטוריון, יהודי או גוי,
אנטישמי או לא אנטישמי, שלא מסתכל על מציאות העם היהודי, שלא מתפלא. בואו נראה איך קצת הגויים מדברים על העם הזה, איך הם מסתכלים מבחוץ. ניגע כמה דוגמאות, למרות שיש המון. הינריך היינה, עמים התרוממו ונעלמו, מדינות פרחו ונבלו, מהפכות צערו על פני האדמה, והם היהודים היו רכונים על ספרם, ולא הרגישו כלום מסופת הזמן שעברה על ראשיהם, כאילו העולם לא קיים. הספר הזה גורם לנו להיות נצח. אותו לימוד תורה. כמה פילוסופים רוסיים התבטאו בצורה מדהימה מה זה עם יהודי. ניקולאי ברדיה ב-1936 משמעותה של היסטוריה כותב כך, שלפי כללי ההיסטוריה צריכה הייתה אומה זו מזמן לעבור מן העולם. קיומה, אומר אותו גוי, היא תופעה מסתורית ומופלאה המעידה כי חיי אומה זו מתנהלים בכוח גזירה קדומה. יהודי זה מעל הטבע, יהודי זה מעל כללי ההיסטוריה, מעל הזמן. אין לזה שום תקדים היסטורי. הם לא מבינים איך העם הזה עדיין נשאר קיים. אחד הדברים היפים שאוהבים לקרוא אותם זה הדברים של אותו סופר עיתונאי משורר מרק טוויין. הוא כותב ככה, הוא סוקר בדיוק את הדברים במילים הבאות: המצרים, הבבלים והפרסים, היוונים והרומאים כבשו את העולם ונעלמו, שלטו בעולם ונעלמו. כשמגיע מרק טוויין ליהודי הוא כותב כך: היהודי ראה את כולם, היכה את כולם, והוא היום מה שהיה מאז, אינו מראה סימני שקיעה, לא העתה בכישוריו וערנותו לא קהתה. תראו את המסקנה של הגוי האמריקאי. כולם בני תמותה בעולם, מלבד היהודים. כל הכוחות חולפים, אך הוא נשאר. וגם מרק טוויין נשאר בשאלה, מה סוד נצחיות העם הזה? בואו נראה עוד ציטטה אחת לסיום של טולסטוי בעל מלחמה ושלום. מה זה יהודי? שאלה זו אינה מוזרה כפי שזה יכול לראות תחילה. אבל נראה איזה מין יצור מיוחד הוא זה, שכל שליטי העולם וכל העמים העליבו, דיכאו, גרשו, רמסו, רדפו, שרפו והטביעו, והוא על אפם ועל חמתם ממשיך לחיות ולהתקיים. מה זה יהודי, אומר טולסטוי? שלעולם לא ימצאו לפתותו בשום פיתויים שבעולם, שמדכאיו הציעו לו בלבד שהתכחש לדתו ואיתו שתמונות. כל ההיסטוריה, העם היהודי על קידוש השם מת על השעה של הלימוד גמרא, על השעה של התפילה, על אותו לימוד מצוות. זה מה שהשאיר אותנו קיימים עד היום. הגויים מבינים את זה. המסקנה של טולסטוי: יהודי הינו סמל הנצח, הוא שלא יכלו להשמידו לא טבח ולא עינויים,